בפרשות שלח לך, בחוקת, נשלחים מרגלים לארץ ישראל, וישלח משה לרגל את יעזר. אז מה התפקיד של מרגל? הוא צריך לחשוף ולגלות סודות נסתרים, ולשתף את התגליות שלו עם אחרים. על התורה נאמר בשבת פ"ח עמוד ב', למיימינים בה היא שמה דחייה, היא שם חיים. מה זה למיימינים בה, מפרש רש"י? עסוקים בכל כוחם, וטרודים לדעת סודה. אז אנחנו צריכים לדעת את הסודות של התורה, ובשביל לעשות את זה צריכים להיות כמו מרגלים, שמוכנים למסור את נפשם להצלחת השליחות, מוכנים למסור נפש. כמו שאמרו על התורה, דף סג עמוד ב' בברכות, שאין דברי תורה מתקיימים אלא במי שממית עצמו עליה. אז אם כך, יש להתבונן, איפה מתפללים בדיוק שנצליח להיות כמו מרגלים? בכל בוקר בברכות השחר אנחנו אומרים, יהי רצון לפניך, השם אלוקיי. שתרגילנו בתורתיך. מה זה תרגילנו? איזה מין מילה זו תרגילנו? אנחנו בדרך כלל משתמשים במילה לעסוק בדברי תורה, לעמול בדברי תורה, ללמוד וללמד. מה זה שתרגילנו? אולי אפשר לומר תרגילנו מלשון לרגל, שנזכה להיות כמו מרגלים, חדורי שאיפות ומוטיבציה, בלתי נדלית, להצליח לחשוף את הרזים שטמונים בעומקה של תורה, ומוכנים למסור נפשם להצלחת השליחות. אולי בדרך אחרת, מה זה שתרגילנו בתורתך? בשבת דף כ"ג עמוד ב', למדנו הרגיל בנר, הווי נלבנים תלמידי חכמים, מבאר החידה, מה זה הרגיל בנר? על דברים אחרים כתוב שם הזהיר אבל לגבי נר, נר שבת ונר חנוכה כתוב מי שרגיל בזה, הפתח עיניים, החידה מבאר אולי הכוונה שמדליק הרבה יותר מהחיוב ורגיל בזה לכן על זה אמרו רגיל, הוא רגיל בזה בניגוד לזהיר, זהיר שמדובר על המצוות האחרות שם בגמרא, מדובר שהוא עושה את המצוות בדיוק כמו שהוא נתחייב, אבל פה מדובר שהוא מוסיף על חיובו ורגיל בזה, וכך אנחנו מבקשים בתפילה שתרגילנו בתורתך, שנזכה לעמול בתורה מעל ומעבר לחיוב שלנו ולכוחות נפשנו, ושנהיה רגיל בזה, עם הרבה סייעת רשמיא השני רגילים לעמול כמה שיותר, אפילו מעבר לחיוב שלנו.